סברה במו ידה, כל הר ניסה אלי ים של גלים, וכל עלי פרחים וגם עצים. הכל הרי כתוב, הכל בספר החשוב, הסיפור כן ככה היה. ישראל חי נביא ושמו יונה. הנביא לימד אנשים אחרים על אלוהים ואהבתו. יונה סיפר לחבריו ולשכניו שאלוהים אוהב את כל האנשים. ובדומה לאלוהים, ניסה גם יונה לאהוב את כל האנשים וכל היצורים החיים. אופיר, תגיד, הדג הזה טרי? כן, יונה, הכי טרי שתראה או תאכל אי פעם. אתה יודע כמה אני אוהב לאכול דגים, וגם שקית של בוטנים. אני רואה מי שהיא רעבה בדיוק כמוני. את רעבה, יונה קטנה? הנה, קחי מעט משלי. כולנו יצורים של אלוהים. נשמע לי כמו ויכוח סוער מאוד. או, זה הסיר שלי. לא, הוא שלי. אני ראיתי אותו ראשון. לא, אני ראיתי. אני צריך אותו כדי לצאת מים. תביא לי את הסיר. אני צריך אותו לצאת סיבוקים. עיצרו. מריבה לא פותרת דבר. חוץ מזה, אתם גורמים לי לסחרחורת. בבקשה, ידידיי. אלוהים אינו רוצה לראותכם רבים, זה מעציב אותו. שלי. עכשיו איש מכם לא יקבל את הסיר. התנהגתם בצורה רעה, בדיוק כמו האנשים האלה מהעיר נינווה. אלוהים עלול לחשוב שאנחנו כמו אנשי נינווה. סליחה, יונה. מצטער, יונה. אנשי נינווה הם האויבים שלנו. שמעתי שהם גנבו סירה מלאה בדגים. כן, הם גנבים. כן, הם אנשים רעים מאוד. אתם רואים מה קורה כשרבים? מעתה ואילך ננהג כמו ישראלים ולא נהיה רעים כמו אנשי נינווה. לכן היה ליונה תפקיד מאוד חשוב. הוא לימד אנשים את חוקי אלוהים. עד שיום אחד היה לאלוהים תפקיד חשוב ביותר עבור יונה. שלום, יונה. אלוהים, כמה נעים לשמוע את קולך. יש לי תפקיד מאוד חשוב בשבילך. כן, אלוהים, אעשה כל דבר למענך. יונה, יש כמה אנשים שאינם מצייתים לחוקים שלי. בדוק בבקשה מה הם עושים. אנשי נינווה הם גנבים. הם אינם אדיבים זה לזה. הילדים של נינווה אינם דואגים לאנשים המבוגרים. שאינו רואה את הבעיות. הוא רק
דואג לאכול כל היום ולהתלבש בבגדים מהודרים. כן, אנשי נינווה רעים. שלח מבול או רעידת אדמה כדי להעניש אותם. לא, הם רעים משום שאינם יודעים על אודותיי. איש לא לימד אותם את החוקים שלי. יונה, עליך ללכת לנינווה ולספר עליי. אני? אלך לנינווה? אני לא יכול. בבקשה, תן לי תפקיד אחר. ספר להם על אהבתי. אבל הם האויבים של החברים והשכנים שלי. יונה, אתה חייב ללכת עכשיו. בעוד 40 יום אעניש אותם על התנהגותם הרעה. אבל אם אתה מתכוון להעניש אותם, מדוע ללכת ולספר להם על אודותיך? אני לא מבין. אנשי נינווה צריכים להיענש על התנהגות רעה. אבל אם אספר להם הכל על אלוהים והם ישתנו, אולי אז לא תעניש אותם. אינני יכול לעזור לאויבים שלי. יונה היה מבולבל ולכן התייעץ עם חבריו מה עליו לעשות. יונה, זה נחמד. בדרך כלל אנחנו באים אליך עם שאלות. הפעם אני רוצה לדעת מה דעתכם. כיצד אוכל להטיף לאויביהם של הישראלים? פשוט, לא תוכל. יונה, אופיר צודק. אל תלך לשם. אל תספר להם על אלוהים. אכן יש לך בעיה, יונה. אם לא תטיף בפניהם, תמראה את פי האלוהים. אם כן תטיף, תאכזב את כל החברים שלך. אופיר, אף אחד לא אמר שקל להיות נביא. רגע, אני יודע. פשוט אסתתר מפני אלוהים. בטח, אבל איפה תתחבא מאלוהים? ובכן, בחנות שלך כמובן. אני יודע שהתוכנית שלי תפעל. אם אתחבא כאן למשך 40 יום, אלוהים יעניש את בני נינווה, ואיש לא יכעס עליי. אתה קורא לזה מקום מסתור? בוא, אני אעזור לך. אופיר, אתה לא צריך להסתבך כל כך בגללי. תקשיב, אם אתה רוצה להתחבא מאלוהים, אתה צריך לעשות את זה טוב. הנה, והחנות שלי עכשיו נקייה. אופיר, יש לך קמח לאפות ביסקוויטים? כן, כן, בתוך הסל הזה, שם. לא! חכה, לא, לא, וואו! עכשיו, אחרי שהכל נקי, שלום, אופיר. מה? אבל יונה, למה אתה עוזב? החלטתי סופית. אני לא יכול להסתתר מפני אלוהים כאן, בישראל. זה המקום הראשון שהוא יחפש אותי. אבל לאן אתה הולך? כמה שאוכל רחוק יותר מנינווה. אטייל עד לצד השני של העולם, אל עיר שנקראת תרשיש. אלוהים לעולם לא ימצא אותי שם. נתגעגע אליך. תודה לך. אהיה בודד וערירי, אלוהים לא יהיה עמדי, וגם אתם תחסרו לי. וכך טייל יונה הרחק ככל שיכול היה לברוח מאלוהים. בתחילה הלך במדבריות. אחר כך טיפס על הרים גבוהים. ולבסוף הגיע אל עיר נמל ומצא אונייה שעמדה להפליג אל תרשיש. רב החובל, שמי יונה ואני מעוניין להפליג איתך אל תרשיש. צר לי יונה, האונייה נוסעת רק מלאכים ומטען. חוץ מזה, אתה יודע שהאונייה מביא מזל רע, אה? המלאכים על האונייה הזו לא היו ישראלים, והם האמינו באלוהים רבים ושונים.
אהלן, תעזור לי עם הפזל הזה. כן, למה לא? וואו! רב החובל, בבקשה, אני חייב להפליג איתך. למה? משום שאני בורח מפני האלוהים. למה? הוא הטיל עליי תפקיד ואני לא מוכן לבצע אותו. אני מוכרח להתחבא שהוא לא ימצא אותי. ראיתם? יונה! תהיה הפאי שרל יונה! רב החובן, יונה, סימן למזל טוב. טוב מאוד. יחד עם יונה על האונייה, יהיה לנו מסע בטוח. הם צודקים. ברוך הבא לסירה, יונה. וכך הפליג יונה ברחבי הים העצום בדרכו אל תרשיש הרחוקה. יונה ראה שהמלאכים אינם מתפללים לאלוהים. הם סגדו לפסלים שהיו עשויים מאבן. סלחו לי, מה אתם עושים? מאכילים את אלוהי המים. אם הבטן שלו מלאה, הוא יעשה את הים רגוע. אבל זה לא אלוהים, זה סתם סלע. האלוהים שלי הוא האמיתי. הוא ברא את הים, את השמיים, את החיות, את כולנו, הכל. אלוהים אחד ברא את כל זה? אני לא חושב כך, יונה. הבט, זה אלוהי השמש, אלוהי הרוח, אלוהי השפע. כשיש בעולם דברים בים כל כך, אתה זקוק לאלים רבים. כן, שום אל אחד לא יכול לשלוט על הכל. כן, אלוהים יכול. אלוהים האחד והיחיד. אם כך, אם הוא נפלא כזה, מדוע אתה בורח מפניו? הוא רוצה שאני אלך לנינווה ואספר להם עליו. אבל הם האויבים הקשים של בני עמי, ויטב לנו בלעדיהם. או, לא! רב החובל, מעולם לא ראיתי סופה כזו! כן, גם אני! עכשיו אנחנו בטוחים. לא, דבר כבר לא יצא את הסירה. חכו, מה עם האלים? מהר, התפללו לאלים. המלאכים התפללו לאלוהים שלהם, אבל הסופה רק הלכה והתחזקה. מישהו הביא מזל רע על הספינה? מזל רע מאוד. אנחנו חייבים למצוא אותו. בואו נתחיל לזרוק מהספינה, ואז נדע מי הביא את הסופה. רב החובל והצוות שלו האמינו באמונות תפלות. הם האמינו שחתיכות של עץ ועצם יספרו להם מי הביא את המזל הרע על הספינה. הנה, זה מצביע על האיש שהביא לנו מזל רע. זה יונה. מאין הגעת אלינו ומי העם שלך? אני ישראלי המאמין באלוהים שבמים. אני בורח מפניו. והוא מצא אותך. יונה, מה נוכל לעשות? איך נוכל לגרש את הסופה? השליחו אותי מעבר לסיפון, עליכם להושיע את עצמכם. בבקשה אדוני, אין לנו כל ברירה, אנחנו מוכרחים להשליך את יונה אל הים. האלוהים שלו הרבה יותר חזק מהאלים שלנו. סליחה יונה, עשינו מה שיכולנו. אני יודע, אין זו אשמה שלך, אני הכעסתי את אלוהים. אני הוא זה שחייב להיענש. אלוהי הישראלים, אנחנו מצטערים שנאלצנו לזרוק את יונה אל הים.
מסכן. יונה מסכן. מי ייתן ויסלח לך אלוהים? יונה מצא את עצמו בפתנו של לוויתן. עכשיו הוא היה בודד באמת. אלוהים, אני מצטער שניסיתי להסתתר מפניך. האם אתה שומע אותי? יונה התפלל לאלוהים במשך 3 ימים ו3 לילות. כל כך חשוך לי כאן בפנים, ואני אבוד בקרקע את הים. ממך לחמוק הייתה טעות, ורצונך ברור בוודאות. בביתנו של לוויתן יום תם ונשלם, נשבעתי לאמת ולא מת לעת. בביתנו של לוויתן לך אלים מה להציע כבר אוכל, הבט עכשיו אל תוך ליבי, כולי תקווה שלי תמחל. בביתנו של לוויתן יום תם ונשלם, נשבעתי לאמת ולא לאחר מכן, יונה כבר לא היה בודד. יונה, שלום. אלוהי, אני כל כך מאושר שאתה נמצא כאן. אתה ניסית להתחבא מפניי. או כן, ואני יודע שזה היה מאוד מאוד לא טוב. יונה, למדת את הלקח. קדימה, בוא נוציא אותך מכאן. יונה, נינווה נמצאת מאחורי הגבעה הזאת. הזדרז, לך ספר להם רגע על אהבתי. אלוהים, עכשיו אני מוכן לכך. וכך הלך יונה אל נינווה. ומה שהיה לו לומר היה נפלא. כל האנשים הקשיבו, האמינו, והכי חשוב, השתנו. אלוהים אומר שאסור לנו לגנוב זה מזה. כולנו אחים ואחיות בעולם הזה. האם היית גונב מבני משפחתך? אלוהים אומר שאסור לנו לפגוע במישהו חלש מאיתנו, משום שכולנו ילדים של אלוהים. עלינו להגן זה על זה.
ילדים מפסיקו. אלוהים אומר שעלינו לכבד את המבוגרים. אל תשכחו, הם גידלו אותנו והשגיחו עלינו. אפילו הילדים השתנו, והם נאספו סביב יונה בדיוק כמו הכבשים סביב הרועה שלהם. היי, עיקר! אלוהים אומר שלכולנו יש תפקידים ועלינו לעמול קשה. עלינו להקשיב לו, משום שהוא זה שנתן לנו את העולם הנפלא הזה. הו מלך נינווה, אין זו הדרך להנגיד אנשיך. אלוהים מלמד אותנו לדאוג זה לזה. למי אכפת מה חושב האלוהים שלך? בגלל שהוא מתכוון להעניש כל אחד בעיר הזו על התנהגותו הרעה. נינווה תהיה כמו העיניו הזה. בבקשה מלך נינווה, האמן לי. נשלחתי על ידי האלוהים האחד היחיד. יש לרשותכם רק כמה ימים. יונה, אני מאמין לך. אם כך תכיר באהבתו וציית לחוקיו, זה כל רצונו. יונה סיפר למלך הכל על חוקי האלוהים. בני עמי, העם בנינווה, שימו אותי. עלינו לצום במשך שבוע אחד. איש לא יאכל דבר במשך שבעה ימים, וכולנו נלבש חבות. אם ננהג כך, נוכיח לאלוהיו שונה עד כמה אנחנו מצטערים על התנהגותנו. לאחר שסיפר יונה לאנשי נינווה על אלוהים ועל החוקים שלו, הם שינו את דרכם, ואז עזב יונה את העיר. הוא ישב על גבעה ברום נינווה כדי לראות אלוהים מעניש אותם. יונה, אני גאה בך. בני נינווה שינו את דרכם. אז אינך מתכוון להעניש אותם? אני לא מתכוון להעניש אחד. אבל אלוהים, הם אנשים רעים כל כך. הם לא צריכים להיענש? יונה, הם שמעו דרכך את קולי ושינו את לבבם. אני אוהב אותם כפי שאני אוהב את הישראלים ואת כל בני האדם. מזה בדיוק פחדתי. צלת האויבים של בני עמי. יונה, לך הביתה, יהיה בסדר. לא, רגע. בבקשה אלוהים, אני יותר מבולבל מאי פעם. יונה לא ידע מה לעשות, לאן ללכת. הוא פשוט התחיל לפסוע אל תוך המדבר. לרוע המזל, המדבר היה חם ולא היה לו שום אוכל. אני כל כך עייף, רעב וצמא. תודה לך אלוהים, תודה רבה על שהצלת אותי. בבוקר שלמחרת הצמח מת, ויונה כעס. הוא כעס מפני שאלוהים נתן לתולעת לחלות את הצמח. יונה, מדוע אתה כועס? הצמח הוא זה שנתן לי אוכל ומחסה, ואתה נתת לו למות, כשם שלקחת אתמול את תקוותי כשלא הענשת את תושבי נינווה. אתה כועס מפני שהצמח מת. דאגת יותר לצמח הקטן הזה מאשר לעיר נינווה כולה. אבל לא עשית דבר כדי לשמור עליו בחיים. ובכן, איך לדעתך אני ארגיש אם אעניש את כל התושבים של נינווה? יש שם ילדים, נשים ואנשים שבראתי אותם ודאגתי להם משך הרבה שנים. הם מעולם לא ידעו עליי או אהבו אותי. עד אשר אתה באת, האם איני אמור לדאוג להם עוד? כן, כן, אתה צריך. שוב לביתך וספר לחבריך על נינווה ועל הצמח. וכך יונה הלך הביתה. אני כל כך רוצה לראות את חבריי ולאכול את המאכלים האהובים עליי. חוץ ממאכל אחד. יעבור עוד זמן רב עד ששוב אוכל דגים. יונה התקבל בשובו על ידי חבריו, ובילה את שארית חייו בלימוד חוקי האלוהים, ובמיוחד אהבתו של אלוהים.